מילים חסידים זה לא מוזיקה חסידית, אלא זו מוזיקה רוחנית מאוד, שנכתבה על ידי אנשים שהם לא מוזיקאים. זה אנשים שכל החיים עובדים על האגו שלהם, שיותר מקום לבורא להיכנס בתוכם. זה חלק מעבודת השם שלנו. אנחנו עובדים את השם דרך הניגונים, דרך המוזיקה. פרויקט צמה זה לקחת את הניגונים האלה, של האנשים האלה, ולהנגיש אותם לעולם. לקחנו את הניגונים האלה ולבשנו אותם בחליפה קצת יותר עכשווית. 1, 2, 3, 4. השאיפה שלנו הייתה שהניגונים האלה יגיעו לציבור הישראלי בכללותו ולא לציבור הדתי. זה מצליח מאוד, אבל שאלתי אם אני מסתפק בזה, התשובה היא ממש לא. בתקשורת הישראלית, אמרו לנו שיהדות היא כבר לא להיפסק. היא כבר לא... הייתה הגעה של מוזיקה יהודית, אבל נגמר. אז הייתי רוצה שיבינו שבאמת יש קולד פליי ויש רדיו אד, מאוד אוהב את זה. המוזיקה הזאת שלנו היא לא פחות טובה. אמן. ידעתי משפחה לא דתית, ופתאום נפתח עולם חדש, שלמדתי וואו, זה העם שלי, כאילו כל כך מדהים מה שקורה פה. הייתי רוצה לעבור יישוב יישוב, נראה את המוזיקה הזאת, לכולם. אני רוצה שהדבר הזה יהיה נחלה של כל עם ישראל, עד שזה לא יקרה, אני לא אשתוק, אני לא אפסיק.